התורה ציוותה אותנו כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך ולא תשים דמים בביתך כי יפול הנופל ממנו. אדם בונה בית צריך לשים לגג למעלה, אפילו שמסמנים לפעמים עתים רחוקות עולים לגג, אף אף כן ציוותה התורה לשים שם מעקה סביב הגג וכל ארבע רוחות, כדי שלא יפול הנופל ממנו. מה זה יפול הנופל? כדי שנופל, גזרה עליו, מששת ימי בראשית שיפול. אבל לא יענתך, כי יפול הנופל ממנו. אפילו שזה כבר נגזר עליו שיפול, אבל לא יענתך. מגינים חובה על ידי חייו, מגינים זכות על ידי זכאי. לכן שלא יהיה הדבר על ידך. תהיה זהיר לעשות את המעקה הזה, במקרה האדם עולה שם, שוטח כביסה לפעמים, שוטחים כביסה למעלה על הגג, כדי שתבש הכבישה. כל זה צריך לשמור מכל משמר, לעשות מעקה סביב מכל הרוחות. בגובה 10 טפחים, לא פחות מ10 טפחים. 10 טפחים, יש מחלוקת הפוסקים כמה זה טפח. ובחיים נעים אומר 8 סנטים. וחזון איש אומר 10 סנטים. אפילו שהעקר הוא כמו רבי חיים נאה, טוב להחמיר כמו חזון איש. לעשות שיהיה גובה מטר, 10 טפחים, כל טפח 10 סנטים, אז זה גובה מטר. בכל 4 רוחות שיהיה גבוה, רק בשעור כזה. מתי יברך על המעקה? בשעה של מקוש אחרון, אחרי שכבר הפועל עשה את כל 4 רוחות. חסר מעט בסוף, עוד מתנדנד, עוד לא כל כך חזק, אז תקף באותה שעה, בא בעל הבית, עושה את המקוש, את הפטיש האחרון, ולפני זה מברך, שקדישנו ומזוצה וצובנו לעשות מעקה. אומנם יש מחלוקת הפוסקים. יש 3 ראשונים שסוברים, לא מברכים על עשיית מעקה. לא מברכים על המצווה שלא שווים באמות העולם. אבל דבר שגם בנוח מצווה עליו ועושה אותו, מעקה זה כולה, זה דבר של סברה. לא דווקא דבר של מצווה של תורה. לכן אומרים שלא צריך לברך עליו. והם, המאירי, מסכת מגילה כ"א, כך הוא כותב, גם כן בספר 3 ישיבות תמים דעים כותב ככה, וגם ספר הרוקח, 3 פוסקים אומרים שלא מברכים. אבל רוב ככל הפוסקים, אומרים שכן מברך. ראש המדברים בכל מקום זה הרמב״ם. רמב״ם ראשי תיבות, ראש מדברים בכל מקום. הוא הפוסק שלנו, והוא כותב פרק י"א מהלכות ברכות, כשעושה מעקה מברך אשר קדישנו ושתה וצוונו לעשות מעקה. הוא לא יחידי בדבר הזה. כך כותב שאלתון הרב חי גאון, פרשת עקב, כותב שם מפורש. עושה מעקה, מברך שקדושנו טוב זמנו לעשות מעקה. כך כותב בעל הלכות גדולות, שדבריו דברי קבלה. למה הוא כותב ככה אותו דבר? הרשב"א בתשובה, כותב גם ככה. הריטב"א, מסכת פסחים דף זין, גם ככותב ככה. נמצא שרוב רבותינו הראשונים סוברים שצריך לברך עשיית מעקה. וכך פסק הרמב"ם, והרמב"ם הוא עונה לנו העיניים, הלכים תמיד אחרי הרמב"ם. לכן צריך לברך, כמו שאמרתי, בסיום המעקה, אחרי שגמרו לבנות, שלוקח הרבה זמן עד שגומרים את כל המעקה. אבל בסיומו, תקף ברגע האחרון, מקוש האחרון, מברך וחכה מכה את הפטור במקדש האחרון. חדר בדרגות, גם כן עושים מעקה, כדי שלא יפול לנופל ממנו, אותו הטעם. אבל עקר הברכה צריכה להיות על מעקה של הגג. שעושים, שולחים כביסה למשל, עושים איזה דברים שם, של ערעי, אז לכן צריך לעשות שם מעקה. אבל אם זה בית, לא בית של דירה של בן אדם, יש דירה שעושים כמו מחסנים, לשים שם בית העצים, בית האוצרות, צר שמן, כל הדברים האלה שהם מותרים, יש להם חדר מיוחד. יש מישהו ערעי, שאדם בא לקחת, זה לפעמים לוקח, אז זה תשמישו ערעי. אז הגג שלו פטור ממעקה. התורה חייבה מעקה ל...
לבית דירה, שאתה עושה שקודה שמה בקבע, למעלה זה כשמו הרי, אז זה צריך לעשות מעקה. אבל מקום שהוא קוטש בשוערי, כמו בית עצים, בית השמן, בית הרקות, יש לו בית של דברים האלה. הגג שלו, הרי זה הרי, זה לא הרי לבד, לכן לא צריך לעשות מעקה. פתור לא לעשות מעקה. גם כשיש בור בחצר שלו, קודם, כל בית הוא עושה בור. היו לוקחים שם מים, שישתמש בהם המים האלה, היו עושים את זה בור, היו עושים באמצע החצר. תעשה סביב אותו, זה ככה סביב שמקיף אותו מחיצה גבוהה 10 טפחים. כמו בדין המעקה, גם כצריך עליה, אבל לא יברך עליו. התורה אמרה לגגיך, עשה מה יש מסוות עשה. אבל פה יש לא תשים דמים בביתך, אז לא תעשה. לא מברכים על לא תעשה, מברכים על מסוות עשה. לכן, אם עושה את המעקה הזה של הבור, סביב הבור, לא מברכים עליו. או שם כיסוי לכסות את הבור, למעלה שם איזה כיסוי בברזילים, בעץ, דבר חזק, כדי שלא ייפול, להתמוטט. אז זה גם כן, לא מברכים עליו. רק על מעקה של הגג צריכים לברך עליו.